צהריים טובים לכולם. אני שמחה מאוד לפתוח את יום העיון בנושא טיפול פיזיקלי בתסמונת הדופק המואץ בעמידה. אני קודם כל רוצה להודות לפרופסור יונתן שרעבי משיבה, שדוחף ומקדם את הנושא, ודואג שאנחנו נצטרף אליו לעגלה, גם וינגייט, גם אנחנו, לנושא החשוב הזה, והפחות מוכר, הפחות מדובר. אני רוצה להודות למרצים שלנו של הכנס, לדוקטור שרון צוק, למעיין בר ולעדי קרביץ, שבאים לשתף אותנו מהניסיון שלהם, מניסיון החיים שלהם ומהידע שלהם. אני רוצה להודות לאנשי הסגל מהקריה, למרצים, לפרופסור שירה אלון חיימוביץ', דיקנית הסטודנטים, ולמרצים מהקריה האקדמית אונו שהשתתפו איתנו, לבוגרים שלנו מהספורט תרפיה, לסטודנטים שלנו מהספורט תרפיה, למתמודדים עם פוץ ובני המשפחות שלהם שבאתם ליום העיון. החוג לספורט תרפיה מונה היום כ-160 סטודנטים במשך 3 שנים, שנה א', שנה ב', שנה ג'. הסטודנטים לומדים Bachelor of Science, תואר ראשון במדעים בספורט תרפיה. החוג נפתח לפני קרוב ל-4 שנים מתוך 2 מטרות עיקריות. המטרה הראשונה הייתה להכשיר אנשי מקצוע בתחום האתלטיק תרפי. זאת אומרת להכשיר אנשי מקצוע שצמודים לספורטאי, הספורטאי החובב והספורטאי המקצוען. כשאנשי המקצוע האלה עוסקים במגוון של דברים לתת את הגב הרחב ביותר שאפשר לתת לספורטאי. זה מתחיל באימון, מניעת פציעות, לקחת מדדים, לאמן כמו שצריך על מנת שהספורטאי לא ייפצע. זה ממשיך בליווי על המגרש, גם לפני המשחק או לפני האימון לתת את הטיפול המתאים, וגם אם חס וחלילה קרה משהו בזמן האימון או בזמן המשחק, לתת מיידית את הטיפול המתאים, להפנות לאן שצריך וכדומה. וכמובן אחרי זה לתת את השיקום שהספורטאי זקוק לו, מהשלבים הראשונים של השיקום, ובעיקר הסטודנטים שלנו מתמחים או הבוגרים שלנו מתמחים בשלבים האחרונים של השיקום. אוקיי, חזרתי לרגל, ללכת, אבל בין לחזור ללכת לבין לחזור לשחק כדורגל המרחק הוא גדול, והבוגרים שלנו זה התחום שבו הם מתמחים. אבל זה צד אחד בלבד של הספורט תרפיה. הצד השני של הספורט תרפיה הוא הצד של הספורט הטיפולי. אנחנו מכשירים אנשי מקצוע בתוך הספורט הטיפולי, אנשי מקצוע שגם יש להם בידיים את תעודת מאמן חדר כושר, אבל הם גם מבינים את הרקע של המחלה או הקושי או הבעיה של המטופל. אנחנו מכשירים את האנשים גם בתחום של ילדים, גם בתחום של מבוגרים וגם בתחום של מחלות יחסית נפוצות עם צרכים מיוחדים כאלה ואחרים, ובעיקר בתחום המחלות הכרוניות. המחקר בשנים האחרונות מראה לנו בצורה מאוד ברורה שחיים בריאים דורשים פעילות גופנית סדירה. זה נכון גם למדדים הפיזיולוגיים שלנו, שזה תמיד ידענו. זאת אומרת, תמיד ידענו שאם אתה מתאמן אתה יותר חזק, ואם אתה מתאמן אז יש לך כושר לב ריאה או אנדורנס יותר טוב. אבל היום ברור לנו שגם היכולות הקוגניטיביות שלנו, גם המצב הרגשי שלנו וגם המצב הסוציאלי שלנו, כולם יכולים להשתפר באמצעות ספורט מתאים. הקושי הוא שהרבה פעמים אנשים שלא יכולים ללכת לחדר הכושר כי הוא לא מותאם להם, או מתקשים לצאת לריצה או להליכה בסביבה שלהם כי הם לא עומדים בדרישות או במה שהשטח מציע, הרבה פעמים ספורט חסום בפנים. והמטרה שלנו בחוג לספורט תרפיה היא להכשיר מטפלים בתחום הספורט הטיפולי, אנשים שידעו להנגיש את הפעילות הגופנית המתאימה לבן אדם. ופה במקום הזה היום עיון הזה של הטיפול בפוץ נכנס לתחת הכותרת הזאת, כי אנשים עם תסמונת הדופק המואץ בעמידה זקוקים לפעילות גופנית, מאוד זקוקים, אבל הם זקוקים לפעילות גופנית מותאמת ספציפית להם. זה שגמרנו תעודת מאמן חדר כושר או אנחנו ספורט תרפיסטים עם תואר ראשון עדיין לא מכשיר אותנו לעבוד עם פוץ. אנחנו צריכים להבין שיש כאן עוד איזשהו חלק שאנחנו צריכים ללמוד אותו, שיום העיון הזה בא לתת על זה את התשובה.
התחום הזה בכלל של הספורט הטיפולי בישראל הוא לא חדש, הוא קיים, אבל הצמאון אליו הוא מאוד מאוד גדול. לכן הסטודנטים שלנו לומדים 3 שנים, הם לומדים את כל המבואות, פיזיולוגיה, אנטומיה, נוירו וכדומה. הם במהלך התואר גם לומדים לימודים מאוד מעשיים, הם מוצאים תעודות בכמה וכמה נושאים, חלקן מאוד מעשיות, כמובן קודם כל מאמן חדר כושר, אחרי זה הם גם חובשים והם גם הידרותרפיסטים, כל הבוגרים שלנו, ובנוסף לכל זה הם עושים סימולציות, יש לנו מרכז סימולציות מאוד גדול פה, מאוד פעיל, הם עושים סימולציות ייעודיות לספורט תרפיסטים ועושים תצפיות אקטיביות בשטח. הבוגרים שלנו, עד היום יש לנו רק כ-25 בוגרים, חלקם יושבים איתנו כאן. הבוגרים שלנו משתלבים, מה שאתם רואים, הבוגרים הם לא מאוד שקטים. הבוגרים שלנו משתלבים במגוון של מקומות, החל כמובן מקבוצות ספורט, דרך ספורט טיפולי גם עם ילדים, גם עם מבוגרים, שיקום לב, עבודה במכונים שונים, ואנחנו רק בהתחלת הדרך, הדרך שלנו היא ארוכה, היא מעניינת, ואני חושבת, לתחושתי, אנחנו מתאימים כמו כפפה ליד לצורך של ישראל בשנות 2020 פלוס, של אוכלוסייה שהולכת ומתבגרת, אוכלוסייה שהולכת ומזדקנת, שצריכה לא רק טיפול אלא הרבה מאוד ספורט ואימון. אני רוצה מאוד מאוד להודות לכל מי שעזר להרים את היום עיון הזה, כמובן למרצים שלנו ולחנה ססון ולאיילה רשף שעזרו להרים את יום העיון.